חיים בגולני נפצע בחוף זיקים וחבר פורום פצועי המלחמה. שלום רחמים, מה שלומך? שלום עודד, שלום לכל חברי הפאנל. אני רק אתקן, חבריי לפלוגה נלחמו בחוף זיקים, אנחנו נלחמנו על המוצב במש הארז, ושם היה הקרב שלנו. טוב, אז קודם כל מה שלומך? איך אתה מרגיש? אתה כבר, הפציעה כבר משתפרת, יש שיפור, אתה כבר, אפשר להגיד, יוצא מן הרגעים הקשים. תראה, אני בתהליך ארוך של שיקום, אחרי 5 ניתוחים עד עכשיו, ולמעלה משנה וחצי של שיקום. אנחנו עומדים פה מחוץ לבית חולים איכילוב במהלך עוד יום שיקום יום, אבל ברוך השם לא מפסיקים להתקדם, וברוך השם באמת כל יום הוא עוד התקדמות בכל ההיבטים, גם בפיזיו, גם בריפוי בעיסוק, גם בקלינאות תקשורת. אז יש עוד דרך ארוכה, אבל ברוך השם אני גם יודע להסתכל אחורה ולראות שהתקדמתי הרבה. הרבה מאוד. אז מה זה אומר חבר בפורום פצועי המלחמה? מה זה הפורום הזה? ספר לנו. אוקיי, אז זה באמת הזמן לספר עליו. אני יכול לשתף קודם כל בתחושה אישית, שעוד לפני שנה וכמה חודשים, כשעוד הייתי מחובר לזונדה ולא יכולתי לדבר, קראתי לכמה חברים שלי נוספים שנפצעו במלחמה, ואני כתבתי להם והם דיברו ואמרתי להם, תקשיבו, אני חושב שאנחנו חייבים לעשות משהו. זה לא ייתכן שאנחנו נפצענו, שחברים יקרים שלנו נפצעו ונהרגו לידינו. אני יכול להגיד לך מספר אסטרונומי מהפלוגת הכשרה שלי, באוגוסט 22 בגולני נהרגו למעלה מ-20 חברים, כמעט מחלקה שלמה מתוך 4 מחלקות שהלכה, ולקח לנו זמן להתבשל עם זה, ולפני שבוע וחצי 2 חברים יקרים אחרים, כפיר ויותם, הרימו את הכפפה ואמרו, אנחנו מקימים פורום פצועי המלחמה למען הכרעה. יש קול גדול מאוד, שמה שנקרא, כל מי ששותף לאלונקה, שותף לדרישה הזאת, בין אם הוא ימני, בין אם הוא שמאלני, בין אם הוא דתי, בין אם הוא חילוני, שאת האויב שמה שעשה לנו בבוקר שמחת תורה, ולא מפסיק להצהיר על הכוונה שלו לעשות את זה פעם נוספת, ועוד פעמים נוספות עד חיסול הרעיון של קיומה של מדינת ישראל. לא יכול להיות שאנחנו נעצור את המלחמה לפני שהאויב הזה יוכרע לגמרי. את הקול הזה שותפים לו חברים באמת מהמון יחידות, מכל קשת החברה הישראלית, ודווקא עכשיו שבאמת חזרו חטופים בתחילת החורף וכבר למעלה מ3 חודשים לא קורה שום דבר, חטופים לא באים, עסקה אין על הפרק, כן. והחברים עומדים סטטיים בעזה, ולצערנו זה גובה מחירים. נכון. אנחנו פה בשביל להיות חיילים של ההכרעה. מה הכוונה חיילים של ההכרעה? חיילים של ההכרעה, לצערנו, כולנו לא יכולים לחזור להילחם. יש לנו פציעות שכרגע בשלב זה עוד לא מאפשרות לנו לחזור להילחם. אבל אנחנו רוצים להיות חיילים בשדה הציבורי למען הכרעה. לבוא ולדרוש ממנהיגנו, מראש הממשלה, משר הביטחון, מהרמטכ"ל, ומכל שרשרת מקבלי ההחלטות, לוודא שהפציעות שלנו ונפילת חברינו לא הייתה לשווא. אנחנו גאים במה שאנחנו עשינו, אנחנו לא מסתכלים אחורה, אנחנו שמחים בזה, זה גאווה שלנו. לרגע המזוקק הזה התגייסנו, אבל צריך שלדבר הזה יהיה תכלית, והתכלית ברורה, וצריך להוביל את כל האירוע הזה לשם. טוב, תיזהר שלא לך איזה מפגש לא נעים עם כל מיני אנשים שחושבים הפוך ממה שאתם חושבים, וטוענים שצריך לעצור את המלחמה, בטח עלול להיות לכם עימות איתם. תראה, קודם כל, דעות שונות זה הדבר הפשוט ביותר. מותר להמון אנשים להביע דעות שונות, זה בסדר, עם ישראל בנוי על זה, וגם הדמוקרטיה בנויה על זה, אבל אני רוצה לשתף אותך במשהו אישי, בקצרה. שגם אני, גם אני נדהמתי ממנו. בשבוע האחרון, מאז שהפורום קם, ואני פונה לחברים נוספים שהיינו ביחד חודשים ארוכים במחלקת השיקום, כן. הקול הזה
הוא חוצה מגזרים, הוא חוצה דעות פוליטיות, וחד משמעית, כמעט לא היה מישהו שאמר לי, אני לא מזדהה עם הדבר הזה. שהוא? ולכן יש פה קול רחב, אנחנו צריכים לחסל את חמאס, להכריע את חמאס, ומתוך עמדת הכוח הזאת גם להביא בעזרת השם את כל החטופים שלנו רחמים הביתה. ישי, הלוואי והקול הזה שלכם, שאתם עושים אותו, באמת יכריע גם את דעת הציבור, ואכן כך יהיה, ואכן הוא יקרה, וננצח בדעתכם את כל שאר הדעות. בעזרת השם. כן, אז עודד, רק מילה אחת לסיום, אני מסיים מכאן מקריאה למנהיגנו, לעת הזאת הגעתם למלכות, שלחתם אותנו, אנחנו שמחים היינו לעשות מה שאנחנו רוצים, כרגע זה התור שלכם. אמן. להוביל להכרעה, פונה לשאר חבריי הפצועים, תצטרפו אלינו, ולשאר הציבור תכתבו פורום פצועי המלחמה, תהיו שותפים איתנו ברשתות ובתרומות, עד הניצחון.